חזרנו, מצב לאהבה, ואיתנו כבר ממתינה לי תום דותן, שהיא דייטולוגית. בוקר טוב לי. בוקר טוב לי. בוקר אור לכם. מהי דייטולוגיה? דייטולוגיה היא בעצם כשמה כן היא תורת הדייטים. אוקיי. מה זה, משהו באמת שעשו עליו מחקרים? לומדים את זה באוניברסיטה? מה זה? אני לא למדתי באוניברסיטה דייטולוגיה, אבל למדתי הרבה דברים שקשורים. למדתי פסיכולוגיה, עבודה סוציאלית, עשיתי מחקרים באמת על הבדלים בין גברים לנשים. הנושא הזה הוא מאוד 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 נחקר. כל התחום של מגדר ושל חיבור בין אנשים, זה מאוד מאוד מעניין. כן, והוא בטח התפתח ככה בשנים האחרונות, להיות ספציפי לגבי הדייטים, אני מתארת לעצמי, עם העלייה באחוזי הגירושים. לא רק אחוזי הגירושים, גם אחוזי הדייטים. הם חושבים על זה לפני 100 שנה, לא היה בכלל דייטים. אנשים היו נפגשים בדרך כלל בשידוך, או שהם הכירו במקרה באיזושהי סיטואציה, ואז הם התחתנו. לא היה בליינד דייטס רשמיים, בצורה כל כך נפוצה כמו היום, דרך האינטרנט, שהיום אני לא מכירה כמעט מישהו אחד שלא יצא לו לצאת מתישהו בשלב כזה או אחר לבליינד דייט. נכון. אז מי בעצם הקהל שזקוק להנחיה? כן, זה צעירים או באמת כאלה שכבר בפרק ב'? מי מגיע לסדנאות? מגיעים אליי גם וגם, גם אנשים צעירים שלא מוצאים אהבה וזוגיות, גם אנשים שעומדים בפני פרק ב'. אחד הדברים הכי בעייתיים זה אנשים שסיימו את המסגרות החברתיות שלהם. לכולנו יש מסגרות חברתיות בערך עד גיל 22. יש את המסגרת החברתית של התיכון, המסגרת החברתית של הצבא, ואז המסגרת החברתית של האוניברסיטה. זו התקופה שבדורות הקודמים רוב האנשים מצאו את הבני הזוג, כן, לנישואים, ואיתם הם התחתנו. עכשיו, ברגע שאתה יוצא מהמסגרת החברתית, היכולת שלך לפגוש מישהו בצורה מקרית, נכון, יורדים הסיכויים. בדיוק, אז אתה חייב להיות אקטיבי. עכשיו, הרבה אנשים לא יודעים להיות אקטיביים. לא יודעים מה לעשות כדי לצאת מהמעגל הזה של עבודה בית, חברים, שרוב החברים כבר בגיל מסוים נהיים בעצמם נשואים או בזוגיות. ואם הם לא אקטיביים, אם הם לא יודעים מה לעשות, הם יישארו לבד. כן, אז את בעצם עוזרת להם למצוא מסגרות נוספות, מלמדת אותם איך לשווק את עצמם. אז מה בעצם אומר הייעוץ? מה צריך לעשות? אוקיי, אחד הדברים שאני עושה זה באמת ללמד אותם איך לפתוח את עצמם להזדמנויות חדשות. מה אפשר לעשות כדי להכניס לחיים שלהם עוד ועוד ועוד הזדמנויות להכיר. מהדברים הבנאליים שכולנו מכירים, כמו אתרי היכרויות, כמו ללכת לחוגי סלסה, כמו... באמת ליצור חוגים נוספים, זאת אומרת חוג מקרמה, חוג סריגה, ושם להכיר את מקום שיש בו התכנות של התקהלות של אנשים. בדיוק. אם את גבר, אני אציע לך ללכת לחוג מקרמה וחוג סריגה, כי שם הסיכוי שתכירי נשים הוא יותר גבוה. אבל מה הסיכוי שנשים שרואות הגבר בא לחוג מקרמה ירצו להכיר אותו? מאוד, הם בדרך כלל גם כן, את יודעת, באות לחוג מקרמה, לחוג סריגה. אותו ראש, כמו שאומרים, זה באים על אותו ראש. נחמד. לנשים אני מציעה ללכת לקיקבוקסינג, ללכת לשחק פוקר, יש הרבה גברים שיש ערבים כאלה. חדרי כושר. נשים למקומות שיש שם יותר גברים, ולגברים זה כן, זה אולי... אפילו ברמה היומיומית, אם את הולכת לאכול ארוחת צהריים בעבודה, בחורה בדרך כלל תלך לבר סלטים. גזר בדרך כלל ילך לשווארמה, לפלאפיליה, לחומוסייה. אני אומרת לאנשים, תתחלפו. מה הסיכוי שתכירי מישהי אם את הולכת לבר סלטים? לאכול חסה. בוא נניח שזה 5%, זה עדיין 5% יותר מ-0%, שאם את יושבת עם הסלט שהבאת מהבית ליד המחשב שלך, ואוכלת. אז איך להכניס יותר סיכוי להיכרויות בחיים שלהם? זה השלב הראשוני. זה מה שאני עושה. והשלב השני זה ללמד אנשים איך להיות טבעיים במפגשים כאלה. גם במפגשים כאלה וגם בדייטים. הבעיה של רוב האנשים שהם לא טבעיים, כל הסיטואציה היא מאוד מלחיצה. זה תכלס כמו רעיון עבודה, עוד יותר קשה מרעיון עבודה, כי את בעצם מחפשת מישהו שאוהב אותך, ורצוי ממבט ראשון. שזה... זאת אומרת... כן, סיטואציה מביכה, סיטואציה שככה קשה... הבעיה מתחילה בעצם מגיל קטנות, שאנחנו מקריאים לילדים שלנו את כל האגדות. צריך לשרוף את הספרים האלה. זה לא יקרה בפגישה ראשונה, זה לא התאהבות אין אהבה ממבט ראשון, את אומרת? אני לא יודעת, לא הייתי מבטלת את זה ככה על הסף. אני יכולה להגיד לך ממערכות יחסים אישיות שלי, שרוב המערכות היחסים שלי לא היו ממבט ראשון, אבל גם לי היה איזשהו סיפור רומן רומנטי, שהכרתי מי שהתאהבנו ונסחפנו, זה יכול לקרות. אבל הסטטיסטיקה של זה היא מאוד קטנה, ולא הייתי מאמרת על זה. זה לא אומר,
המערכת יחסים הזאת של אהבה ממבט ראשון לא הייתה טובה יותר ממישהו שהייתי ידידה שלו 7 חודשים, ואחרי 7 חודשים נהיינו זוג. זה יכול לקרות, זאת אומרת, גם אם זה לא, אם אין את הקליק הראשוני, זאת אומרת, צריך לתת צ'אנס. כן. שוב לנסות. אז את אומרת, אז היית בשלב שאת אומרת להם איך להתנהל בתוך הדייט. כן, אני לא אומרת להם איך להתנהל בתוך הדייט, אני אומרת להם איך להתחבר לעצמם בתוך הדייט. הבעיה היא שרוב האנשים הם פייק. איך אומרים פייק בבית? מזויפים. הם מזויפים, הם באים, הם נפגשים כל אחד, בעצם זה 2 מסכות שנפגשות אחד עם השני. כמה זמן בממוצע לוקח להוריד מסכה? אז זהו. צריך מראש לבוא כבר עם איזושהי גישה אחרת. אז אחד הדברים שאני מלמדת, איך לייצר מצב שבו הפגישה תהיה כמה שיותר טבעית, ולא תהיה כמו רעיון עבודה, ואז הסיכוי שהמסכה תרד היא יותר גדולה. למשל, אף פעם אל תצאו לדייט בבית קפה. שוברת פה מיתוס. כן, אני שוברת פה מיתוס עם פטיש. כי למה? אוקיי. א', כל הסיטואציה של לשבת אחד מול השני בבית קפה, שבאמצע יש בינינו שולחן, זה יוצר סיטואציה של רעיון עבודה וזה מלחיץ. ועל שני הצדדים מנסים להרשים. אתם עסוקים כל אחד בלנסות כמה שיותר להחיות את השיחה, לנסות להיות משעשעים. כל הסיטואציה היא מאוד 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 לא טבעית. לעומת זאת, כאשר יוצרים דייט, שהוא חווייתי יותר באיזשהו... שהוא חווייתי, שהוא כיפי, שגם עוסקים במשהו שהוא לאו דווקא עסוק בדיבור אחד עם השני. אלא שעושים משהו ביחד. איזה טיול או משהו ככה פעיל יותר. אני למשל אחד הדייטים המומלצים שלי, כאילו אנשים צוחקים על זה, אבל אז כשהם עושים פתאום, וואלה נכון, זה דייט בסופרמרקט. במיוחד בסופרמרקטים הענקיים האלה של חצי חינם, רמי לוי, אני לא רוצה לעשות פרסומות, אבל אתם יודעים למה אני מדברת. אוקיי. כי למה? כי מה יש לך שמה? אוקיי. א', הרבה יותר קל לך להכיר לעומק את הבן אדם שלידך, כי מדברים באמת על דברים פשוטים. יש יותר מצבי התנהלות אחד עם השני, רואים. אני בסופר עסוקה במבצעים, אני לא אהיה עסוקה בדייט. בקופונים. מה להביא לקופה? גזרתי או לא גזרתי מהעיתון? זה מלמד אותי המון עלייך. הסיכוי שאני אדע עלייך משהו, אני יודעת כבר אם את באה עם קופונים, שאת בן אדם שחושב מראש, שאת בן אדם חסכני, זה דברים שחשוב לדעת לזוגיות לטווח ארוך. האם את בן אדם שלוקח את הדבר הראשון או שאת בודקת? זה מראה לי מי תהיי בזוגיות שלנו. וזה מה שחשוב בדייט, באמת לראות את החיבור. האם אנחנו באותו ראש? האם יש בינינו איזשהו קרבה? עכשיו, חוץ מזה בכלל, הפעילות הגופנית, ההליכה המשותפת היא מאוד מאוד חשובה. מה שקורה כשאנחנו הולכים הליכה גופנית, או עושים כל פעילות גופנית, עולים לנו בדם חומרים שנקראים אנדרופינים. מה האנדרופינים עושים? הם עושים אותנו הרבה יותר רגועים. משפרים את מצב הרוח גם. משפרים את מצב הרוח, הכל נהיה הרבה יותר קליל. הסיכוי להתאהב בסיטואציה כזאת, או להרגיש כימיה ומשיכה, הוא הרבה יותר גדול. מרגישים נינוחים יותר. אנחנו יושבים ושותים קפה, ואז אנחנו קפה, זה הדבר האחרון שצריך לשתות. זה גורם לנו להיות עצבניים ולחוצים. כן. עכשיו רגע, אני רוצה לדעת, מותר לבנות להתחיל עם בנים? איך זה עובד היום? אפשר? מותר? זה בסדר? זה נשי? זה נחשק? הכל אפשרי. הכל אפשרי? לא מאיים? תלוי איך את עושה את זה. אני בעיניי ולחוק הראשון לאהבה אומר ככה שאתה צריך גם לתת לאחרים לתת לך. אם אתה רק בעשייה, אם אתה רודף אחרי מישהו, זה בעייתי. לכן אני לא ממליצה לא לגברים ולא לנשים להתחיל, כן, להתחיל זה מילה שאני לא להראות שרוצים מדי, את מתכוונת. לא בקטע רמזים קטנים. לא, גם לא בזה, אוקיי. אני אסביר. זה לא רמז, אלא לגשת למישהו ולהתחיל את השיחה הידידותית. ולראות, לא להחליט מראש לפני שאת מדברת עם בן אדם שאת מעוניינת או שאת רוצה. אלא כל העניין שלך זה לרצות לייצר שיחה, ואז בעקבות השיחה את מחליטה האם מעניין אתכם להעביר את זה הלאה או לא הלאה. כשבאים מראש בגישה של אני רוצה את הבן אדם, זה קצת להחפיץ אותו, זה קצת להסתכל עליו כמו שאת הולכת בחנות, זאת אומרת, את הנעליים האלה אני רוצה. זה בן אדם, חשוב קודם להכיר אותה. זה מלחיץ קצת, גם אם באמת באים מראש ובקטע של אני מתחיל איתך, או אני ככה רוצה את הטלפון. בדיוק, אז אני מדברת על לייצר איזושהי שיחה, שהיא שיחת סמולטוק, שבה רואים אם יש כימיה בסיסית, האם נעים, האם נחמד, האם כיף לכם אחד עם השני. זאת ההמלצה שלי לפחות. לי, לסיום, מה הטיפים שאנחנו יכולים באמת לשלוח אותו לשבת למאזינים שלנו הפנויים? קודם כל, קיבלנו פה הרבה טיפים, הרבה דברים אבל באמת, אם היא יכולה לקחת את הדבר שהיא, באמת, זה אבן דרך מבחינתך? אוקיי, האבן דרך מבחינתי היא להיות יצירתיים. היא לחשוב מחוץ לקופסה. אחד הבעיות הכי גדולות
זה הקטע של השגרה. שאנשים נוהגים לעשות את אותם דברים שוב ושוב ושוב ושוב, ובמפתיע לקבל את אותם תוצאות. תנסו לחשוב מה אתם יכולים לעשות בחיי היום-יום שלכם כדי למגנט היכרויות חדשות. מה אתם יכולים לעשות בחיי היום-יום שלכם, שאם אתם יוצאים לדייטים, הדייטים יהיו עבורכם חווייתיים, כיפים, מעניינים, מרתקים. אם זה ללכת לבאולינג, אם זה ללכת לסרט, אם זה ללכת למופע סטנדאפ. וזה נכון, אני חושבת, לכל דבר, גם לגבי זוגיות. גם בזוגיות, גם בזוגיות. אל תיכנסו לשגרה הזאת של לחזור הביתה, לשבת מול הטלוויזיה. החיים, יש לי משפט שאני מאוד אוהבת שאומר, החיים זה לא חזרה גנרלית. נכון. זה הצגה עצמה, אז תחיו אותם עד הסוף, תמצאו אותם עד הסוף. תהנו מכל רגע. מעולה. לי, אז אני באווירה זו ובאהבה ענקית, אני חותכת את הדייט שלנו לעכשיו, ומאחלת לך סוף שבוע נפלא. תודה רבה. ולהתראות. גם אני לכם. ביי ביי. ביי. להתראות.